הרב הגאון רבי יהודה צדקה. הרב, עשינו פלפול בלכות בשר וחלב. נראה לי שאתה צודק. אין מה לכתוב שם. לא, אין, יש לברוע, אפשר די כפוך, מה? על מה? על מה אתה אומר? על הבשר והחלב. תראה, הציור שמעת לי בפיצה והפיתה, הוא לא מצוי את הציור הראשון יותר נורמלי. לא, אבל המחמר כתב כזית לפני. סימן שאי אפשר. מחמר, מה? לא, מחמר. זה הלכה שהוא פוסק, מה זה מחמר? זה הלכה, כי לפי מה שהוא פוסק, לא? אומר הרב יהודה צדקה, כתוב בתורה, בשמות ה', למד א' כתוב, כאילו הוא שואל, למה פרעו, למה צריך לתת על פרעו 10 מכות? שתהיה את המקור למה, תספר, בזה מלחמה ומלחמה. שואל, למה צריך לתת להם מכות? למה? כזה בשביל לספר לדורות. עם ישראל, עם ישראל, היה להם אמונה. אמונה, נו, בלי זה. מה ראיה? מביא רבי שמות ה' בפרק פסוק למד א', כתוב, וילך משה ואהרון ויעשו את כל זקני בני ישראל, ודבר אהרון את כל הדברים וכו', ויאמן העם וישמעו כפקד השם בני ישראל וכו'. אז העם מאמינים או לא מאמינים? מאמינים. הוא שואל, הם מאמינים, בשביל מה צריך להביא על פרעה מכות? בשביל לחזק את האמון. כבר מאמינים, מה צריך לחזק? לחזק. בשביל הגויים, שידעו, הקדוש ברוך הוא שולט בכל העולם כולו. מה זה? הקדוש ברוך הוא מראה שהוא שולט בכל הדברים שבעולם. כן, אז פה הוא מביא בפרק A, כן? פסוק ט' כאילו מביא, אומר ככה, תכבד העבודה על האנשים, ויעשו בה ועל ישעו בדברי שי. אומר הרב צדקה, שאחרי שפרעו המיס עליהם עוד ועוד ועוד, מה קרה להם? מרפים אתם מרפים. בדיוק, הם כבכל, ירדה האמונה של טיפה. אז אומר, מי שקלקל באמונה, מה צריך לעשות? צריך לחזק. אז פרעה גרם לעם ישראל לרדת באמונה, נכון? אז אמר רב צדקה, אם הוא גרם להם לרדת באמונה, אז הוא יגרום להם גם מה לעשות. אז הוא מביא שם משל על איזה זוג אחד שנפקדו אחרי, עשיר גדול, משל, שנפקד בילד אחרי הרבה שנים. אז אשתו הייתה מבוגרת, לא הלכת לאחר ולהניק אותו. אז אמר, שכה מנקת. מנקת הכיל אותו, אומר, נתן לה הרבה כסף. אחרי זה הבן קיבל מחלה על העולם. אז אמרו, יש תרופה, נביא לו איזה כדור, איזה משהו, יש תרופה. אבל קיבל שהוא תינוק, הוא לא יכול את התרופה הזאת, היא חריפה לו. אז מה אמרו, תביאו את המנקת. והמנקת אמרו לה מחלה, תניק אותו, והוא יתרפא. אבל אם היא תיקח את זה המנקת, יכול להרוס לה שם כמה דברים בתוך הגוף. אז היא לא הייתה מוכנה. הלכו לבית דין, היה שם משפט, לא יודע מה זה, והם פסקו שמה. חייבת או לא חייבת? חייבת. אני הייתי פסק שלא חייבת. חייבת, היא גרמה, היא גרמה שלך. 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 היא גרמה לזה. היא לא חייבת, היא לא חייבת שהיא גרמה. מה זה לא חייבת? היא לא חייבת אוכל, אוויר. מה הוא אוכל, אוויר? מה הקשר? היא אכלה ממתקים. היא אכלה ג'אנק פוד, כל מיני דברים. היא אכלה קודמים. הבדין לא הסכימו איתך. הבדין כן, הסכימו, לא הסכימו. כל החבר דעה שלנו. מה זה דעה? זה הדין תורה, מה זה דעה? אני פוסק הלכות, מפה דעה, זכותי, מה זה? לא, צריך להתכופף. אין מה לתקוף. אז כשאני לומד, לא מתכופף לפני אף אחד. בסוף התכופף, בסוף התכופף. עזוב את הבסוף, עכשיו אני נמצא באמצע. אמרתי ש... בבוח, אין דבר כזה, הלכה. קטנה ופליט. אבל שמע טוב. הם פסקו לה שהיא הביאה את המחלה, אז היא תיקח אותה. נו לא פסוק, זה מה שהיה. אומרים אותו דבר, פרעה. פרעה היה רשע מראשון. הוא הביא את הבלגן, הוא עשה את הבלגן. ולכן זה מוסר לאדם. הוא אומר, תראו, הקדוש ברוך הוא יכל לתת להם אחרי אחת לגמור אותם, נכון? הביא להם 10 מכות. למה 10 מכות? מה הרב, הרב שעושה עולה בשבילה? אומר, שהוא הביא את מכת הדם, מה אמרו המצרים? מה, דם? אז אין לנו לאכול דגים? מה הבעיה, נאכל בשר? גם טוב. אה, בשר? תביא להם דבר. אמר לנו, אה, אין בשר, שטויות, נאכל... נאכל לחלב. נאכל פירות וירקות. הוא הביא להם את הברד, גמר עליהם. אה, ברד, שטויות, נאכל חיטים. חיטים איתך, נאכל בורקסים, גם טוב. נקטה. אה, בורקסים, הוא הביא להם את הארבע אכל את הכול. אמר, ברור העולם לא סתם מתעלל בהם. הבנתם? כי זה הכל מידה כנגד מידה. חשוב, 10 מכות, טה, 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 טה. הכל חשבונות. המצרים היו רשעים גמורים. אמרו, לא, אנחנו זה, אנחנו זה. אבל אין להתחבק מה אתם אומרים, היה לי זמן, לא יש שבוע, אבל אני אספר לכם. שאלו את פרעה, איך היה? אמר לך, שאלו את פרעה, איך היה?